יודע מי דתי ומי לא דתי. מה יותר מזה שיגעון טירוף כזה שבן אדם הזה מהדתי הזה מטבריה רצח את הילדים שלו ואת האישה שלו? מה יותר טירוף הדעת מזה? ומה מביא את זה? איך קוראים דברים כאלה? חוזרים בתשובה מבחוץ. תשובה אמיתית. התשובה האמיתית היא שיעיד עליו יודע תעלומות שלו ישוב עוד לכסלה. לשון הרמב"ם בהלכות תשובה. תשובה אמיתית היא לתקן את הלב שלך, לא את הכובע שלך ואת הזקן ואת הפאות ואת הסמלי שטריימל. אנשים עובדים על עצמם שהם דתיים. אתם יודעים מה זה בעולם הבא, מה זה עולם האמת? פה עולם השקר, אתה רואה רב עם כובע, עם זקן, מי יודע איזה קדוש, ואם הוא עושה גם ככה בתפילה. וואי וואי, חודים! עולם האמת נקרא עולם האמת כי איך שאתה רואה את הבן אדם זה כמו ויירלס. איך שאתה רואה את הבן אדם, טק, כל הקומה, המציאות הרוחנית שלו, העברות שלו, המצוות שלו, החסמיות שלו, הכל אתה קולט בשנייה. ואז יהיו הפתעות. וואי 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 שיק! שאתה נתת לנו מוסר לשמור את הברית? וואי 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 וואי. זה לבד גיהינם, לא צריך אש. ושורפים ותולים וצורח עוד תחת, לא צריך. רק נראה את האמיתית, הפרצוף האמיתי שלך ואתה נופל. רק נראה מי אתה באמת, איזה עבירות עשית ואיזה תאוות יש לך. אוי ואבוי, היום כולם צדיק. צדיק אתה. לזכות להיות מדרגה של צדיק זה רובו זכויות. אתה רובך זכויות? ולפעמים יש עבירה אחת ששקולה כמו כל הזכויות שלך. מוציא זרע לבטלה, עושה את האבון הידוע כול התופה ואנשים סופו בא לידי עבירה לשום של חזל מדולקת. זה לבד! שרף לו את כל העבירות, את כל המצוות שלו. מה זה אתה עושה עבירות ומצוות ביחד? ומה הכי את הסתרה אחרא במצוות שלו? סתרה אחרא זו כותבת המפורש. סתרה אחרא נותנת לבן אדם רשע לעשות מצוות כדי לאכול את העבירות השני שלו. אתם יודעים כמה אנשים עושים עבירות? דתיים! אז מה אני מדבר על חילונים? בכלל מה דרך שמהם? מי בכלל מזכיר אותם? דתיים עם כובעים וסקנים! ריבון העולמים, איך יכול להיות מציאות כזאת? איך אנשים נהיו חיות טרף? איך נהיו חיות טרף? איך? יצר הרע משגע אותה. רואים אינטרנט הרבה, רואים זימה הרבה, רואים פריצות הרבה. איפה? עבדי השם באמת שוברים את עצמם. יכול להיות מציאות שאדם ילמד תורה בכל הכוח שלו ויגיע למעשה סדום כאלה? בחיים לא יגיע דבר כזה. מי שלומד תורה אומרת את דבריו דף י"ז מסכת עבודה זרה, מזימה תשמור עליך. התורה שומרת עליך, התורה מעדנת אותך, התורה ממזערת את הכוח של היצר הרע שלך. מי שמחובר לתורה הוא לא מגיע למעשים כאלה. רק מי שהוא חילוני עם כובע וזקן מגיע למעשים כאלה. שהוא עובד על עצמו שהוא דתי. ויש הרבה כאלה. וכשנגיע לעולם הבא פתאום אנחנו נראה. וואי, אתה? אתה תנסה לברוח, אתה לא יכול לברוח! ישר קולטים אותך, אין לאן לברוח! אתם יודעים מה זה העולם הבא ערום? תארו לכם חוץ מכבודכם אדם הולך ערום ברחוב. איזה בושה, איזה בושה! ערום ברחוב! שמה זה יהיה יותר גרוע הבושה. שיראו אותך איזה מעשים עשית. במסתרים שלך יגלו אותך. הקדוש ברוך הוא יודע מה בחושך, יודע מה במסתרי הלב שלך. במסתרים בוכה נפשו על העוונות שאתה עושה. ואם אתה לא תחזור בתשובה, תדע לך, דע את חטאתך כי תמצא אותך, ואתה תשלם כבד מאוד. או לשים כובע שחור, או לשים זקן, ולהיות כל היום בישיבה לחמם כיסא. אתה לא לומד, תלך תעבוד. אתה לא עבד השם, אז תלך תעבוד, תנסה להיות עבד השם דרך העבודה. גמרא בחולין, גמרא אומרת, דף כ"ד. 3 שנים למד תורה ולא ראה סימן ברכה, יצא לעבודה. ואמרי לה 5 שנים. למה אתה שורף את הזמן של עצמך? לך תעבוד! אבל למה אתה עובד על עצמך? לך תעבוד, תביא כסף לבית, תביא שולחן, מה יש בושה לעבוד? בושה לא לעבוד. גמרא אומרת דף ח עמוד א', מסכת ברכות, גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. לך כי תאכל אשריך וטוב לך, גם טוב לך משהו יגיע כפיו. איזהו העושה חסד תמיד, מפרנס אשתו וילדיו. אתה הוא לא רוצה לעבוד, שב בבית כנסת תלמד. אבל אתה לא יכול להיות מה שאתה רוצה. לוקח גם עולם הזה, גם עולם הבא, בסוף נהיה דור. דור של חילונים עם כיפות, זה מה שנייה. למה? בגלל שאתם רואים עכשיו מה קורה בדור, שיש מלא חרדים שתופסים אותם גונבים, שוחטים, אונסים. למה? כי לא מחוברים לתורה. מי שמחובר לתורה, התורה תציל אותו, התורה תשמור אותו, הוא לא יהיה בעל תאוות.
ערוץ 2 חוגגים, ערוץ 10 חוגגים, ערוץ 1 חוגגים, תראו את הדתיים, וזה לא דתיים. כי אלה האנשים שעושים את המעשים האלה, הם לא היו מחוברים לתורה, כי אם היו מחוברים לתורה, אין מציאות שהיה להם יצרים כאלה. בא כל יום לשיעור תורה, אין מציאות בעולם שאדם כל יום בא לשיעור תורה, שהוא טוב ואיכותי, הוא ייצא בן אדם, אותו בן אדם. התורה כל יום מכניסה בו זריקות, כל יום מקבל זריקות. זריקות של אנרגיה, זריקות של יראת שמיים, זריקות של אהבת השם, זריקות של אימת הדין. כל יום הוא מקבל זריקות.